עיקר הפרישות, פרק ד'. הוא רצוי לכל. מה פירוש הדבר? כתוב בפרקי אבות, רבי חנינא בן דוסא אומר, כל שרוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. אם אנחנו רוצים לבדוק בן אדם, אם הקדוש ברוך הוא אוהב אותו, רוח המקום נוחה ממנו. אומר רבי חנינא בן דוסא, לך תבדוק אם רוח הבריות נוחה ממנו. כתוב במשלי, ברצות השם דרכי איש, אף אויבה ושלים עמו. זאת אומרת, כשהקדוש ברוך הוא אוהב מישהו, ודרכיו רצויות לפני הבורא יתברך, אז הקדוש ברוך הוא גורם לכך שגם האויבים שלו עושים איתו שלום. גם האויבים עושים איתו שלום. וזה שכתוב אצל מרדכי היהודי, רצוי לכל אחיו. שאנשים אהבו אותו. זה שהוא אומר לנו כאן. הוא רצוי לכל. אותו חסיד, אותו פרוש, אותו אדם עובד השם באמת, הוא רצוי לכולם. מתרחק בריב ומחלוקת מכל הדברים הקשורים בזה. וליבו שלם עם כולם. ליבו שלם עם כולם, פירושו גם מבפנים. רצוי לכל, זה נקודת המבט שאחרים מסתכלים עליו. ליבו שלם עם כולם, פירושו איך הוא מסתכל על אחרים. הוא רצוי לכל. וזו עבודה מאוד מאוד קשה. מאוד מאוד קשה. בכל מצב שהוא. הרב שך זיכרונו לברכה, כך מסופר, מפרו אנשים שהיו שם. אשתו חלתה, והיא הייתה בתל השומר. אני כבר הלכה למות. אז התחילה לבכות. אז שאלו אותה הרופאים, מה את בוכה? מה קרה? אז היא אמרה שחבל לה להשאיר בעל כזה כאן בעולם. מה פירוש? הם לא היו עשירים אף פעם. המילה יותר מתאימה היא עניים. היא עבדה כל החיים, היא פרנסה. היא הייתה רוקחת, עוד בחוץ לארץ, בליטה. הוא ברוב הזמן בליטה. הוא היה ראש ישיבה של ישיבה של חסידי קרלין. והיה נוסע אחרי סוכות לישיבה ללמד, וחוזר הביתה לפני פסח. ונוסע אחרי פסח, וחוזר לחגים. זאת הוא כמעט קם בבית כל השנה. זאת אומרת, איזה עולם הזה הוא נתן לה בכלל? מה כל כך הפסידה? לא, זאת הטעות. זאת הטעות. באדם שהוא רצוי, הוא אהוב לכולם. מהבת זוג שלו, מהילדים שלו, מהשכנים שלו, מכולם. זה המבחן של אותו חסיד אמיתי. כמו שהתבטא פעם החזון איש, שאלו אותו, מה התכלס של החיים? מישהו שאל אותו. אז אמר לו, התכלס של החיים לעבור את ה-70 שנה, בלי להתחכך עם אף אחד. וכמו שכולנו יודעים, זו עבודה קשה מאוד. עבודה קשה שבמקדש. כל אחד יכול להסתכל על עצמו, יכול להסתכל על אחרים סביבתו, והוא יראה, גם אם זה לא אנשי ריב ומדון, גם אם אנחנו לא כל כך רשעים וכל כך אלימים ואני יודע מה, אבל להגיע למצב כזה, רצוי לכל, זאת באמת תכונה נדירה. זה באמת מצב נדיר. אבל זה עוד אחד מאמות המידה איך אתה בוחן את החסיד הזה, את הפרוש הזה, שהוא פרוש אמיתי.
לעומת, אתה יכול לראות אנשים שליבו לא שלם כולם. ארוש ליבו לא שלם. על כל אחד יש לו טענות. אתה יכול לראות תלמיד חכם גדול ויודע כל התורה בעל פה וכדומה. אבל על כל אחד יש לו טענות. על כל אחד הוא ממורמר. זה ככה וזה ככה וזה ככה וזה ככה. ליבו לא שלם כולם. זה לא אותו פירוש עליו אנחנו מדברים. הוא לא נמצא בעולם השלמות. בעולם השלמות ליבו שלם כולם. זאת אומרת, זה לא אומר שאתה צריך להסכים לכל מה שבן אדם עושה. לכל מה שבן אדם אומר, לא על זה מדובר. ליבו שלם כולם פירושו, הוא ככה, הוא ככה, הוא ככה. שוב, אין לנו מדובר בדברי שמיים. הלא רק בפרשה שלנו אנחנו קוראים, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתים על בני ישראל וקנו את קנאתי בתוכם. הוא לא היה צריך להשלים עם המעשה של זמרי. עד הרבה, התורה מסיינת שהוא הציל את הכלל ישראל. וככה כתוב בגמרא כתובות קופי, שהייצור ודרבנן, שבני העיר הם לא שונאים אותו, למה משום דמה על התפה? לא בגלל שהוא כזה קדוש וטוב, אלא משום דלא מוכח לו בבילי דשמיא. הם לא שונאים אותו, כיוון שהוא לעולם לא אומר להם תוכחה. בעוד שתפקידו של הצור ומרבנן זה להוכיח, בבילי דשמיא. לכן שלא תהיה טעות, שבאדם יחשוב, הנה כתוב ליבו שלם עם כולם, אז אני צריך לשלים עם הדרכים של כל הרשעים וכל הפושעים וכל שונאי השם. דוד המלך אמר בתהילים לא ככה, הלא משנאיך השם אשמח. לא על זה מדובר. לא מדובר. מדובר על עניינים של עולם הזה. על עניינים של עולם הזה, שזה ממלא את החלל של הלב. תענות ככה, ולמה לא ככה, ולמה לא ככה, וככה, תענות כאלה. על זה מדובר שהפרוש, ליבו שלהם כולם. אין לו תענות לאנשים. מסופר כאן חובת הלבבות, מעשה בחסיד אחד, הלך לאיזה שר לבקש משהו. והוא אמר לשר, אם אתה תיתן לי, אני אודה לך. ואני אזכור את זה כל החיים. ואם לא תיתן לי, אני לא אכעס עליך. כי סימן שהשם לא רוצה שיהיה לי את זה. אני לא אתה השם. השם לא רוצה. וזה הפירוש. ליבו שלם עם כולם. כי הוא לא רואה באותם אנשים גורם מציג וכדום. אבל כמו שציינתי, זה עניין של בן אדם לחברו. זה לא מדבר על בן אדם למקום, שליבו יהיה שלם, כמו שלצערנו, יכולים להיות גם כל מיני רבנים כאלה, וגידו, תראה, הוא ככה, הוא ככה, בסדר, תקבל אותו כמו שהוא, וכל אחד בדרך שלו, לא. זה לא אומר שאתה צריך להריב איתם. לא שלא זה ישתמע, אתה לא צריך להריב איתם. הלא כבר אמרו חז"ל, כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. אז המצב הזה פותר אותך ממצוות תוכחה. אתה לא צריך להריב איתם, ואפילו לא יכול להוכיח אותם, וגם לא לומר להם. אבל הלב שלם איתם? בהחלט לא. בהחלט לא. הלב לא שלם איתם. הלב מתקומם. הלב סובל. הלב מרחם על אנשים שלא הולכים בדרך השם. לא שלם. לא על זה מדובר. מדובר על... אוי למה זה, אוי למה זה. זה לא נתן לך את זה, וזה לא כיבד אותך, וזה לא עזר לך, וזה לא כאן ולא שם. על זה אמרה התורה לא תיקום ולא תיתור. וביארו רבותינו הראשונים באיזה אופן אפשר לעשות את זה. באופן שאתה תבין ותאמין שזה לא הם. הם כולם כלים ביד השם. כולם כלים ביד השם, כמו שאמר דוד המלך. מה אתם רוצים משיב בן גירה? השם אמר לו כלל, זה לא הוא. אז מילא ליבו שלם כולם. וזה גם כן, כמו שכולנו יודעים, יודע לב מראת נפשו, כמה עבודה קשה הזאת. אפילו שיהיה אדם שלם בליבו רק עם בן או בת זוג.
שליבו שלם, ליבו שלם. לצערנו, רוב האנשים הם לא שלמים בלב, לא רק לא בלב, גם לא בפה, כמו שדיברנו כבר. עם בן, עם בת זוג, עם בנים, חברים, יש תלונות, יש תרוניות, יש קפידות. פעם מישהו עשה איזה דבר רע מאוד לחזון איש, ואחרי כמה ימים הוא החליט לחזור בתשובה. הוא בא אצל החזון איש, ואמר לו, אני עשיתי כנגד הרב דבר זה וזה וזה, אז אני מבקש שהרב לא יקפיד עליי, לבקש סליחה. אז החזון איש אמר לו, במדפים אצלי אין את הדבר הזה, קפידה. איך הוא אמר? המדפים, במלאי אצלי אין את המושג הזה קפידה. נו, חסיד זה לא רק חדה בדרה. החזון איש לא היה רק חדה בדרה, אלא חדה בדורות. חדה בדורות, לא בדור אחד. אז זהו, זה אותם קדושי עליון. אין לו בשק את המושג הזה. אבל לכן אנחנו לא צריכים לעבור בתרוניה על עצמנו, על דברים כל כך גדולים ונשגבים. אבל אנחנו בהחלט צריכים לבוא בתרוניה על עצמנו ולעשות את מרב המאמצים, להגדיל כל פעם את המעגל, את הרדיוס, של האנשים שאין לך עליהם תרוניה, שאתה כן שלם איתם. כן שלם. וזאת מצוות עשה דאורייתא, רבותיי. שהחפץ חיים העריך על זה הרבה. אחת מרמ"ח מצוות עשה, ובצדק תשפוט עמיתך. בצדק תשפוט עמיתך. ופרשו חז"ל שצריך לדון כל אדם לכף זכות. אתה יודע מה זה? איזה עבודה קשה זה? גם שבן אדם עשה לך מעשה רע וקשה וככה וככה וככה, או לא לך, לאיש פלוני, או ראית איזה משהו, אז תנסה עכשיו לפנטז, כן, לפנטז, שכנראה היה ככה, אני לא עכשיו הזמן להעריך לכם בדוגמאות שכתובות בדברי חז"ל, בתנאים ומוראים, דברים מדהימים. לפנטז, כן, לדמיין, שכנראה זה היה ככה, והוא לא ראה ככה, והוא שכח ככה, והיה. בדרך הזאת אתה יכול למחוק את הקפדות שיש לך בלב עליו. זה מה שאומר כאן, חובת הלבבות. ליבו שלם עם כולם. איך אני יכול לעשות שהלב שלי ישלם איתו ואיתו ואיתו ואיתו? הלו הלב שלנו מלא חשבונות על כל אחד. חשבונות. כל אחד יש לו אצלנו, איך אומרים, בהנהלת חשבונות, תיק. עם זה יש לי חשבון, ועם זאת יש לי חשבון, ועם ההוא, ועם ההם, ומי לא. לא, לא. הלוואי והייתי זוכר כל כך טוב את הגמרא, כמו שאני זוכר את החשבונות שיש לי עם אלף אנשים. לא שוכח. לפני 20 שנה, 50 שנה, וואי. את הגמרא רק אני לומד עכשיו, עוד שעה שכחתי אותה. ואת החשבונות האלה אני זוכר טוב. למה? כי זה סתרא אחרא, זה הכל. זה סתרא אחרא. סתרא אחרא נותן לך לזכור חשבונות עם כולם, וששיבך לא ישלם מאף אחד. ואז כמובן זה מביא אותך לשנאה. זה לאו דאורייתא. לא תשנא את אחיך ולבביך. אז לכן סתרא אחרא עוזר לך לזכור את הכל. אבל את הגמרא זה מצווה לזכור. אז מתי שיש מצווה, סתרא אחרא מפריע, זה הכל. זה הכל. בתוך שעה כבר אתה לא זוכר מה למדת. למה? הוא מפריע לך. אבל דברים רעים על אנשים, הוא הפוך. זה כל העבודה של הסדרה אחת. דיברנו פעמים רבות שהכוח שלו, פי מי יודע, פי אלף מהיצר הטוב. הוא שולט על כל הגוף. אז גם הוא המתכנת הקבוע של המוח. אז הזיכרון שלו לא נמחק. אז הזיכרון של התורה הוא כל הזמן חודר, מכניס בפנים וירוסים, למחוק מה שאתה לומד, נכון בך. אבל כל הדברים הרעים, אוהו, אוהו. אמר פעם הבעל שם טוב, עוד לא הצליחו להמציא את הסבון שיכול למחוק מחשבה אחת רעה שיש לך במוח. הדבר שאתה יכול לבות אותך עשרות שנים. אתה זוכר את זה כמו לא עכשיו, לא שורך שום דבר. למה? כי זה רע.
ולמד זאת אתה לומד, נו, מי זוכר? למה? און סבון. ועכשיו אנחנו עוסקים בתחום של בן אדם לחברו. אז ליבו לא שלם. הוא לא שלם זה ולא עם זה, כי הוא זוכר את כל הנשכחות. כל הנשכחות, הוא זוכר. כדי שליבו יהיה שלם כולם, זה יכול לעבוד רק אם הוא יעשה הרבה תרגילים. ולאחרונה אפילו יצאו ספרים שאוספים כל מיני מקורות. אבל זה מצווה דאורייתא. בצדק תשפוט עמיתך, תדון כל אדם לכף זכות. אם אתה תדון את האדם לכף זכות, וככה מצאנו את גדולי התנאים ומוראים, שעשו כל מיני מעשים מאוד מאוד חשודים, מאוד מאוד מפלילים, מאוד מאוד נותנים ריח רע. ואחרי זה הם שאלו את התלמידים, תגיד לי, ראית עושה ככה? מה חשבת עליי? תגיד את האמת. אז הוא אמר לו, תראה, חשבתי שבמקרה היה ככה, והאיש הוא הלך ככה, ואתה עשית ככה, ובאת ככה, וקיצור, סיטואציה שברמת ההסתברות זה בין אחד לאלף לאחד לעשרת אלפים, ככה לפי דעתי. אמר להם הרבה, גדולי התנאים, אמת ונכון, בדיוק זה מה שהיה. וכשם שאתה דנת אותי לכף זכות, כך ידון אותך המקום לכף זכות. זאת אומרת, כמו שדיברנו, רואים עוד הנהגה של הקדוש ברוך הוא. שהיא תמיד מידה כנגד מידה. מילא, אצלנו יש מושג לדון לכף זכות. אדם עושה מעשה, 50% ככה, זה דאורייתא, תדעו לכם, כתוב ברמב״ם, שאדם סתם שעשה מעשה, ו-90%, שזה מעשה רע, כוונות רעות, משחות, רק 10% זה באמת, אם היה ככה וקרה ככה, אז זה היה לא רע, היה טוב. אתה חייב להגיד שכנראה היה ברמה של 10%. והדורד. אז מילא אצלנו יש מושג לדון לכף זכות. אנחנו חיים בעולם של ספקות. אבל מה שיחצה לקדוש ברוך הוא, איך הוא יודע מה היה באמת. ומה באדם חשב באמת? אין לו ספקות והסתברויות. נכון, קושיה, זה קושיה. אבל ככה כתוב בחז"ל. כשם שדנתם אותי לכף זכות, כך ידון אתכם במקום לכף זכות. דברי חז"ל זה האמת, זה קודש קודשים. אז רואים שיש הנהגה כזאת של הקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא יכול לדון כביכול את האדם לכף קומה, ויכול לדון לכף זכות. מה הגדול? אז עוד הנהגה נפלאה, שהופכת את העניין לביזנס טוב. שאם אתה תתאמץ לדון את השני לכף זכות, גם הקדוש ברוך הוא ידון אותך לכף זכות, נו, זה לא משתלם. צריך תמיד מקדמים של לשמה ושלא לשמה. הלשמה זה מצוות עשה דאורייתא. כמו להניח תפילין. אז זה מצוות עשה דאורייתא לדון לכף זכות. אז שלא לשמה. או, אם אני אדון את השני לכף זכות, גם הקדוש ברוך הוא ידון אותי לכף זכות. כבר כדאי. לכן בכל מעשה שאתה רואה, מי זה ילד, מי זה תלמיד, מי האישה, או האישה אצל האיש, אל תמתח ביקורת. יש אנשים שחושבים, אבל אני ביקורתי. בשביל זה באת העולם, לתקן את הביקורתיות שלך. וזה ביקורת. נכון, נולדת ככה, אתה חושב שלקחת קונגו, ולרסק את הביקורתיות. באף מקום לא כתוב שבאורחות צדיקים ובאיזה ספר מוסר שבאצות ביקורתי. את הביקורתיות יש לאדם להפנים כלפי עצמו, וגם זה לא בצורה קיצונית. גם כלפי עצמו לא בצורה קיצונית, גם זה מצאת היצרה. מצאת היצרה לבן אדם שיהיה ביקורתי על עצמו בצורה קיצונית, ואז הוא מוריד אותו לעצבות, לדיכאון, להתמרמרות. הוא לא מרוצה לא מהלימוד שלו, ולא מהתפילה שלו, ולא מהזה שלו, ולא מהזה שלו, ולא מהאוזניים שלו, ולא מהדימה. זה הצעת היצרה. גם הביקורתיות הצעת היצרה. כל דבר שהוא לא ברמה ממוצעת, כמו שלימד הרמב״ם, הוא כבר לא דרך השם.
כלפי השני בכלל אתה לא צריך ביקורתיות, זה לא עסקיך. זה עסקו של הקדוש ברוך הוא. זה הכל. מי לנו גדול מהמשגיח? אני שמעתי בעצמי. כמה פעמים מרב חסקל, זכרונו לברכה, אמר, מעולם לא אמרתי מוסר לאף אחד. מי אני שאגיד מוסר? אבל כאן בישיבה משלמים לי, זה התפקיד שלי. אז אני אומר שיחות, אבל את השיחות, אני לא מכוון אליכם, אני מכוון אליי. ומי שרוצה ישמע. פעם היה מעשה, הוא קרא איזה בחור ואמר לו דברי מוסר. ואמר לו, תדע לך, סיבה שאני חרקתי מרגלי ואמרתי לך מוסר, כי פעם לפני 40 שנה הסבתא שלך עשתה לי טובה גדולה מאוד. אז יש לי הכרת הטוב לסבתא שלך וכל זה, אמרתי לך מוסר. חשתי את מי מחויב. הם לא, לא חייב. לא חייב. אף אחד לא מחויב להגיד מוסר לשני. שאנשים צריכים להגיד לשני מוסר, למה נטל את האדם ככה, ולמה לא עשית ככה, ולמה לא ישבת ככה, ולא עמדת ככה, ומי אתה? זה בא מגאווה. אתה מרוסה לאחר. שואל את עצמך. לכן נדעו חזר. לא תפקיד. ולעומת זאת, כן תפקיד לראות את הזכויות של השני, את המעלות של השני. זה מה שאמר הרב רב אלימלך מליז'נקס, זכר צדיק לברכה. לראות מעלת חברינו ולא חסרונותיו. וגם את החסרונות אתה דן לקו זכות. ואז כל העולם שלך נראה אחרת. אז ליבו שלם עם כולם. שלם עם כולם. ואז זה מתחיל בבית, רבותיי, כמעט כל הצרות של אי שלום בית מכאן נובעות. אדם הוא ביקורתי כלפי בן או בת הזוג. אבל אם הוא היה לומד הרבה פעמים את המצווה ססה דאורייתא בצדק, אז הוא יודע, כנראה היא עייפה, כנראה הוא נתפס, כנראה הוא איחר, הוא עליה והיא עליו. וזה בפירוש כמו שדיברנו אתמול, זה לא שאתה שואל אותה למה עשית או לא עשית, ולמה באת או לא באת, בכלל לא. כנראה לקו זכות. כנראה שהיה ככה, כנראה שהיה ככה, אבל אני לא צריך לוודא את זה, אני לא קצין חוקר. אני לא שופט שצריך הוכחות ולוודא, לא. אבל אני כן צריך לדון לקו זכות, כי ככה בורא יתברך חייב אותי. חייב אותי, לדון את השני לקו זכות. אז בזה שאני דן, הם קיים מצוות עשה גדולה. אז לדון לקו זכות, אז הקדוש ברוך הוא גם גן אותי לקו זכות. גם על מקרים כאלה ומעשים כאלה, נו. זה לא ביזנס טוב? אין ביזנס יותר טוב מזה בעולם. שהקדוש ברוך הוא אדון אותנו לקו זכות. אה. לא כבר אמרו מי יעמוד לפניו בדין. ומלאכים יחפזו. וחילו רעדה יוחזו ונמרה, הנה יום הדין, נבוא על כל צבא מרום בדין. ואמרו חז"ל, אם הקדוש ברוך הוא בא בדין, עם אברהם, יצחק ויעקב, לא יעמדו בדין. אברהם הקדוש כותב, שיחיד שיכול לעמוד בדין, ובדין של מעלה זה משה. חוץ מנף. רק הוא יכול להגיד כאלה דברים. אז זה אמרו חז"ל מפורש. אם יבואו בדין עם אברהם, יצחק ויעקב, לא יעמדו בדין. אלא הקדוש ברוך הוא דן אותם לקו זכות. ולמה הוא דן אותם לקו זכות? כי הם דנו את כל העולם לקו זכות. ולכן יכל אברהם אבינו לדון לקו זכות אפילו את אנשי סדום. אפילו את אנשי סדום. הם אמרו לדון את הקו זכות לעמוד פרללים. זה הפירוש. הצדיקים יכולים לדון גם את הרשעים לקו זכות. ואין לזה סתירה מה שאמרתי מקודם. אני לא מסכים עם זה, מסליך השם אשנה, אבל אני דן אותנו קו זכות. קו זכות, תראה, הוא ככה, יש לו צערה גדול, יש לו צערה קשה, הוא לא למד, הוא לא כלום, אין סתירה. קוראים לזה יחס אמביוולנטי. יש שתי דברים סותרים זה את זה, ויש מקום בנפש האדם משניהם. לא זה במקום זה, ולא זה במקום זה. זה לא סתירה. אף אחד לא מעלה בדעתו שאברהם אבינו נסכים עם מעשה סדום. כשהוא מייצג את ההפך הגמור, הגמור, הגמור. אמסי הרשע אכזריות, זו לא הייתה דוגמתה. יד אני אביון לא החזיקה, אומר הנביא יחזקאל.
ואברהם שיא הרחמי והחסד. אז מישהו מעלה בדעתו שאברהם הסכים עם אנשי סדום? לא. אז איך הוא התפלל בשבילהם? הודה אותם לקו זכות. וזה לא סתירה. זה לא סתירה. מי שיבין את כוחות הנפש של האדם, ידע שזה סתירה. לא סתירה. אבל זו עבודה של הלב. ומכן אותו אדם, פרוש שאנחנו מדברים בו, הוא מצד אחד רצוי לכל. ולמה הוא רצוי לכל? כי ליבו שלם עם כולם. יש כוחות שלא רואים בעיניים ולא שומעים באוזניים. דיברנו, העולם מלא גלים. יש גלי קול שאתה לא שומע וגלי אור שאתה לא רואה. יש גלי לב. יש פסוק, כי המים הפנים אל הפנים, כן לב האדם לאדם. הלב של בן אדם משדר. גלי אהבה, גלי שנאה, כל מיני גויים. והלב של השני קולט את זה. זה מה שחזל אמרו. ולכן אתה לפעמים אצל בן אדם, ואתה לא יכול להיות, אתה מרגיש שהוא שונא אותך. אתה לא רואה כלום, חייך אליך, תחרוגה וכל, אבל אתה מרגיש. זה זמר הפסוק. המים הפנים אל הפנים, כן לב האדם לאדם. כמו שתקל במים, אתה רואה את הפנים שלך. ככה. והפוך, הלב יכול לשדר גלי אהבה, אחווה. כן, הלב של הצדיקים, זה מה שהוא אומר כאן, דיבו שלהם כולם. מה תהיה התוצאה? הוא רצוי לכל. אז גם האחרים מחזרים לו את אותם גלים, את התעודה. אבל הפוך, באדם שיש לו שנאה על כולם, או על ההוא, או על ההיא, או על ההם, זה יוצר תגובה נגדית. תגובה נגדית. של עוינות, של שנאה, של אנטיפתיה ברמות שונות. אצל אותו פרוש, אחד המבחנים הוא גם באותה רמה של הלב. עברנו את הבחינות של הידיים, של הגוף, עברנו את הבחינות של הדיבור, של שפת הגוף, ועכשיו הגענו גם לבחינות הפנימיות של הלב. גם הלב שלו שלם עם כולם.